קודש לכל אני חי, עם האמת שמשתוללת בי, עם אלף הרגלים, עם כל צלקת שעל פניי. אני יוצא שוב לפזר את המילים, בין המציאות לשיגעון הכל חוזר אליי, שם במקום ממנו באתי אין שלום, והמסע הזה כבד וקצת גדול עליי, אני צריך לגדול מזה ודי, לגדול מזה ודי. קודש לכל אני חי, בין האמת שמשתוללת בי, עם אלף הרגלים, עם כל הפחד שעל כתפיי. אני יוצא שוב לפזר את המילים, בין המציאות לשיגעון הכל חוזר אליי, שם במקום ממנו באתי אין שלום, והמסע הזה כבד וקצת גדול עליי, אני צריך לגדול מזה ודי, לגדול מזה ודי. רק שלא ייכשלו רגליי, בין המציאות לשיגעון הכל חוזר אליי, גם במקום ממנו באתי אין שלום, והמסע זה כבד וקצת גדול עליי, אני צריך לגדול מזה ודי, לגדול מזה ודי. בין קודש לחול אני חי. אהלן. היי, אותי לא שמעו עד עכשיו. נכון, עכשיו שומעים אותך. בסדר. שלום לכולם, אני נחום, ואיתי נמצאת הילה והדר. היי. אנחנו תכף נציג אותם, אבל ברוכים השבים לתוכנית בין קודש לחול. שבוע שעבר היינו קצת בהפסקה בגלל אירועי יום הסטודנט, אבל השבוע שבנו, אני יודע שכולכם חיכיתם לנו בציפייה גדולה. אז ברוכים השבים, התוכנית שלנו עוסקת ביחסים בין קודש לחול, בין דתיות לחילוניות, כל הבין לבין, ובחוויות שלנו. אז כמו שאמרתי, איתי נמצאת הילה. היי, אני גם בתוכנית כל שבוע. אתם מאזינים, אז אתם יודעים. נכון. ואיתנו גם נמצא אורח מיוחד, אפשר להגיד שהוא המעריץ הראשון שלנו. אני יודע שיש רבים וטובים ורבות וטובות, אבל הדר ביקש מאיתנו להצטרף לאחת התוכניות, אז הנה הוא בא, והוא עכשיו יציג את עצמו. נכון, אני מאזין הדוק. כן, כן. אז אני אציג את עצמי, לי קוראים הדר, אני לומד פה איתכם באוניברסיטה. אני לומד פה איתכם באוניברסיטה, לומד הנדסת תעשייה וניהול, בן 29 בקרוב, עוד חודש. מזל טוב. תודה. ואני דתי לשעבר, שזה אחת הסיבות שגם הגעתי לפה, כי אני מרגיש שאני חי בין את זה שהם שני עולמות. אז בואו נפתח ונדבר על העולמות האלה. יאללה. נהדר, אז התוכנית שלנו השבוע תעסוק בנושאי דת ומדינה והסטטוס קוו וכל המסביב, סטטוס קוו. ואפרופו איך מבטאים את זה, אז נסביר קצת מה זה סטטוס קוו. אז המושג המלא הוא סטטוס קוו אנטבלום, אוקיי? זה מגיע מלטינית, והפירוש שלו זה המצב שהיה לפני המלחמה. בשפת הדיבור, המונח מציין בעצם את המצב כפי שהוא. זאת אומרת, להשאיר את המצב בצורה הנוכחית.
הוא משמש בהרבה דברים שונים, אבל אנחנו נדבר כמובן על הקשר הישראלי והיהודי והדתי. אז ההסדר הסטטוס קוו, כפי שהוא מכונה, הוצא לראשונה על ידי זרח ורהפטיג, שהיה ממנהיגי מפלגת הפועל המזרחי, והוא בא לידי ביטוי באיזשהו חילוף מכתבים בינו לבין ההסתדרות הציונית ודוד בן גוריון, והוא מדבר בעיקר על 4 נושאים עיקריים, שזה שבת, כשרות, נישואים וגירושין וחינוך. לאורך השנים כמובן גם היו פולמוסים ומחלקות סביב הנושא הזה, אבל גם הוא קצת התפתח, הסדר הסטטוס קוו התפתח לכיוונים שונים ומשונים, והיום הוא נהוג לפחות לכלול תחתיו גם הנושא של גיוס לצורך העניין, וכל מיני נושאים אחרים. מעמד הרבנות הראשית לצורך העניין וכו'. בקיצור, מדובר באיך המדינה כיום, כמה דתי, כמה לא דתי, כל מה שמעניין אותנו. בדיוק. זה הסטטוס קוו. נכון. אז אנחנו נפתח בשאלה שלפני שאנחנו ניגש באמת לפרטים של הסטטוס וההסדרים, אז אנחנו ניגע קצת יותר במהות. אז השאלה היא, מה מבחינתנו, ואני אשאל כל אחד מכם בנפרד, אבל מה מבחינתכם ההגדרה של מדינה יהודית? ואיך זה אמור לבוא לידי ביטוי ביום יום? מה המקום היהדות בישראל, מה המקום הדמוקרטיה בישראל, זה גם מתקשר לנושא הציבורי והחברתי שעומד על השולחן היום, ברחובות ובכנסת, אבל אני אשמח לשמוע את דעתכם, וכמובן אני אגיד את דעתי. אז הילה רוצה להתחיל? הילה מתחילה? אפשר. רגע, זה היה ממש עמוס, אז שנייה... מה מבחינתי ההגדרה של מדינה יהודית? אני חושבת שכיום אנחנו לא מדינה, כאילו מדינה יהודית. זה מעניין, נכון? תמיד אומרים שכזה, או מדינת היהודים, או מדינה יהודית. נכון. אז היום זה מדינת היהודים, נכון? כי זה קצת לא, זה לא כזה, לא יודעת, הולכים רק עם כיסויי ראש, וזה כזה לא מדינת דת. נכון. אז נראה לי שהמצב כזה של מדינת היהודים, מדינה דמוקרטית שהיא ליהודים, זה המצב האידיאלי מבחינתי. אבל בכל זאת, בסופו של דבר, בהכרזת העצמאות, בן גוריון קם והכריז, אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל. אז מה זה אומר מבחינתך? יהודית ודמוקרטית? לא. הוא לא אמר דמוקרטית. לא, הוא לא אמר דמוקרטית, וגם משהו קטן, גם במגילת העצמאות לא נכתבה המילה דמוקרטיה בכוונה, זאת אומרת, היא הוכנסה לחלק מהגרסאות של המגילה, אבל בסופו של דבר החליטו להוציא את המילה דמוקרטית. למה? מעניין, לא ידעתי את זה. למה? זאת שאלה טובה. לא, כי כאילו דוד בן גוריון, הבחור לא איזה יהודי דוס שומר מצוות. נכון, לגמרי. אני לא חושב שזה היה מתוך משהו, איזשהו סנטימנט דתי שהיה לו. זה היה כנראה מחלוקת בין באמת חלק מהחברים היותר כביכול ציוניים, וחלק מהיהדות החרדית שהייתה מעורבת אז בנעשה. אני לא התעמקתי יותר מדי בנושא הזה, כי זה לא באמת... טוב, זה לא משנה מה הוכרז. לא, אבל כן חשוב להגיד שבאמת כאילו במגילה עצמה לא מופיעה המילה דמוקרטיה, זה לא אומר שאנחנו לא מדינה דמוקרטית. לא, זה נכון, כי דמוקרטיה זה שיטת ממשל, והגענו לפה כי אנחנו יהודים. אין סיבה אחרת. כן, אבל כשמכריזים כאילו על איך המדינה, אז מכריזים על הרוח שלה קצת. דמוקרטית זה כזה ליברלי. נכון, אבל תראי, קודם כל, השאלה מי הוא דוד בן גוריון? בן אדם חילוני, אפיקורס, הוא לא דתי. לא דתי בעליל. זה כל וגם המדיניות של המדינה באותם שנים הראתה את זה. את מבינה? זה שהוא נסחט כביכול על ידי החרדים בשביל הגיוס וכו' וכו' וכו'. נכון. נסחט אבל. אני מסכים איתו. אין מה להגיד. אני פשוט לא בוכה על חלב שנשפך לפני 70 ומשהו שנים, אבל אבל זה קצת... לא, רגע. אנחנו נגיע לזה בהמשך, אתם עושים ספוילרים. נכון. לא, כי להגיד זה לא היה, לא אמרו דמוקרטית, אז זה קצת לא לבכות על חלב שנשפך, אבל קצת לציין חלב שנשפך. אני חושב שבעיקר... אני חושב שהוא רצה להדגיש את זה, שזה הבית של העם היהודי, וזה הדבר החשוב ביותר, זה הדבר הנכון ביותר לאותה תקופה.
לא, זאת אומרת, נכון. דמוקרטית, בסדר. אגב, יש שיגידו שמדינת ישראל לא הייתה בדיוק דמוקרטית ב100%, היא הייתה אפילו קומוניסטית הרבה מאוד שנים. תהליך שעברנו לתהליך של ליברליזציה של השוק. אז אנחנו טיפה גולשים מהנושא. אני רק רוצה להגיד כאילו משהו אחרון, אולי ולסגור את זה. אני חושב שבאופן כללי, הכוונה של בן גוריון לא הייתה שמגילת העצמאות תהווה חוקה. זאת אומרת, הוא לא חשב שהמגילה ממש מתווה את איך שהחיים בארץ הולכים להיות. היא הגדירה קווים מסוימים שלאורם נפעל, אבל זה לא צורת ממשל, אין שם חוקים, כאילו, יש שם עקרונות. אני מניחה שהוא חשב שתהיה חוקה. שתתפתח בעתיד, מתי כן, שהוא תהיה. למרות שהוא ספציפית קצת התנגד לחוקה באופן כללי, אבל אנחנו לא ניכנס לסוגיה הזאת. בקיצור, אני חוזר לשאלה המקורית, מה מבחינתכם ההגדרה של מדינה יהודית? אוקיי, מהרגע שאמרנו שמדינת ישראל מוגדרת כמדינה יהודית ודמוקרטית, למרות שזה לא רשמי, מה לדעתכם ההגדרה של מדינה יהודית? מה זה אומר? אדר רוצה קצת קודם, אני נראה לי... אני אתן קצת. תן קצת. מדינת, לעניות דעתי, זה נטו אומר שזה המדינה של העם היהודי. נקודה. ומעבר לזה, איך זה מתבטא ביום-יום, אפשר באמת לראות ולדון והכל. אני אישית... או עושים את זה. מה? באים ודנים והכל. נכון, נכון. אבל אני חושב שברמה הכי בסיסית, זו בעצם ההגדרה, זו מדינת הלאום של העם היהודי, ומי שיהודי שייך לפה, ויש מיעוטים וכו' וכו' וכו', והכל בסדר, והכל סבבה, אבל בסוף, כאילו, זה בסוף מה שמאחד את כולנו פה. אם לא היינו יהודים, כנראה שלא היינו פה. ככה אני רואה את המדינה הזאת. אוקיי, אז אני מתחברת להדר, ואני אומרת שבעיניי אפשר... כאילו, מה זה אפשר? זה גם מה שקורה בפועל. בסוף זה מדינת היהודים, ברמת כאן אנחנו חיים, זה הבית הלאומי שלנו, זה המקום שלנו, אנחנו מרגישים שייכים, גם כי אנחנו לא שמים בצד לגמרי את העניין של, יש פה תורה, כאילו, ואיזו היסטוריה של העם היהודי שבמקום הזה, אז זה לא מנותק מזה, כאילו, זה לא סתם מדינה אקראית שאמרו, אוקיי, זאת תהיה מדינת היהודים. מצד שני, זה לא מדינת הדת, כאילו, זה לא הדת היהודית, זה לא מחייב איזשהם חוקים וכזה, לא יודעת, איראן, מדינת דת, זה לא הכיוון. בעיניי, ברגע שיש, כאילו, כולנו חיים פה, אז הרוח היהודית קצת באה לידי ביטוי בשגרה. זאת אומרת, יש חגים, אז נורא מרגישים את זה באוויר. יום כיפור, אז זה נורא קורה, כאילו, הדברים שהעם היהודי חווה ומרגיש, וזה בא לידי ביטוי, בישראל הרבה יותר מכל מדינה אחרת. למה? כי זה המדינה היהודית. לא כי התוו את זה בחוק, לא כי אמרו כולם חייבים לצום, אז בבקשה, כולם תצומו. זה לא האישו. בעיניי זה המצב האידילי. כאילו, לא כרגע כמו שהוא, אבל מה שתיארתי פה. אוקיי. אז אני קצת מסכים עם הילה, עד איזשהו גבול מסוים. בטח. אני אסביר, אבל רק אני לא רואה את מדינת ישראל כאיזשהו מקום מפלט ליהודים, או שבאנו לכאן כי רדפו אחרינו, והיינו צריכים מקום שנוכל להגן על עצמנו. בפועל זה קצת ככה, אם תחשוב על זה. בפועל זה קצת ככה, אבל זה לא רצף, לגמרי, זה לא מה שהיה, אבל. זה היה עוד לפני. מה זאת אומרת? זאת אומרת, זה לא התנועה הציונית קמה עם השואה, ממש לא. היה הרבה דברים לפני. כן, אבל היה את הפרעות באירופה, נכון, אבל גם זה היה... נכון, לא נרדפנו רק בשואה, אבל מצד שני, אנחנו פה, וגם זה גם קיבל איזשהו תוקף בהכרזת בלפור ובוועידת סן רמו, שאנחנו פה גם עם זכות היסטורית. זאת אומרת, אנחנו פה כי הארץ שייכת לנו מבחינה היסטורית, וההיסטוריה שלנו היא היסטוריה דתית. ומגיע לנו מדינה שאנחנו נוכל להתבטא בה גם כיהודים, והביטוי הזה מוציא לאור ערכים מסוימים שהיהדות מאמינה בהם, והיהדות ספציפית ולא דתות אחרות. רגע, אני חייבת לערער על איזה משהו. אוקיי. זה לא שההיסטוריה שלנו דתית. יש לנו היסטוריה, היא כתובה בספר של הדת היהודית, אבל זה לא אומר כולם בהכרח היו דתיים, או אורח החיים היה כך וכך. ההיסטוריה שלנו היא כאן חד משמעית, בארץ ישראל. לא, אבל באופן כללי אפשר להגיד
היהדות נשתמרה בזכות אותם הדתיים, אותם אנשים לא, ששמרו בטח, על זה לא מה המסורת. שאמרתי. אמרתי, זה לא אומר שההיסטוריה שלנו, של כל העם היהודי, הוא היסטוריה דתית. זה לא אומר שזה... אבל מצוין לפני מה 2000 זה שנה, היסטוריה? כשהיינו כאן חופשיים עצמאים בפעם האחרונה, הממלכה הזאת שהייתה, סבבה סביב משהו דתי, סביב בית המקדש, סביב האמונה אבל בית בקדוש ברוך המקדש הוא. לא היה... לא, בית המקדש לא היה איזה מקום שהוא רק דתי. זה היה מקום כינוס גם של, לא יודעת, של חקלאות, וגם של תרבות, וגם של... כן, אבל אני יכול רק לקטוע, אל תשכח שבאותם שנים, לפני 2000 שנה, רוב העולם היה דתי, זאת אומרת, הסטטוס קוו העולמי היה דת, אז לבוא ולהשליך משהו של לפני 2000 שנה, זה לא בהכרח נכון היום. אני לא אומר שכן, אני אומר פשוט שההיסטוריה שלנו מושתתת על דת. כאילו אפשר להכחיש את זה שהיינו פעם, שהיינו מגיעים לבית המקדש, בין אם זה, אני לא יודע מה זה סיבות חקלאיות, אבל בין אם זה סיבות... אני חשבתי על חג הביקורים. אוקיי, לא, אוקיי, סבבה. הלוח השנה היהודי סובב גם סביב חקלאות, הרבה סביב חקלאות. זאת אומרת, הרבה מהחגים שלנו סובבים סביב הנושא החקלאי, כי אנחנו מאוד מחוברים לאדמה, אבל באופן כללי, כאילו, זה היה פן דתי, כאילו, זה הגיעו לבית המקדש כי זה היה בית האלוהים, לא כי זה היה מקום, לא יודע, שהיה בו חקלאות טובה. כאילו, בואי, ירושלים זה לא העיר החקלאית שיש. לא, זה לא עניין של העיר החקלאית, זה היה מרכז החיים, שנכון, כמו שהדר אומר, נכון, זה גם היה תרבותי. והיה שם המון עניינים תרבותיים, ולהשליך, כאילו להשליך את זה כזה, הדת כמו שאנחנו רואים היום, ולהגיד, היה לנו היסטוריה דתית, אי אפשר לשקף את זה, נגיד חרדיות היום. אוקיי, סבבה. אז עם זה אני מסכים. אבל אני חושב ששוב, ההגדרה של מדינה יהודית, לדעתי, היא לא מוגבלת רק לאזרחות. זאת אומרת, רק למי זכאי להיות פה מבחינה טכנית. זה לא משהו טכני, זה משהו ערכי. וזה בא לידי ביטוי בזה לא יודע, בזה שיש לנו יום מנוחה, שהוא יום שבת, והוא קצת גמיש, כי בני דתות אחרות יכולים להתגמש מזה, אבל באופן כללי, המדינה כמדינה, שמה את הערך של יום אחד מנוחה בשבוע, וזה ערך יהודי, השבת. בין אם זה מנותק מהדת, או קשור לדת, זה ערך יהודי, שהיהדות הביאה לעולם. אז לדעתי, מדינה יהודית גם תומנת בחובה ערכים ועקרונות כלשהם שאנחנו חייבים להביא לידי ביטוי. כמו מה? כמו לצורך העניין שבת. אז שוב, אפשר להתווכח על הפרטים, ויכול להיות שנסכים לתחבורה ציבורית בשבת, או לא נסכים בתחבורה ציבורית בשבת, אבל כערך, אני חושב שהמדינה צריכה להביא לידי ביטוי את הערך של שבת. אבל אוקיי, אז אנחנו קצת מדברים באוויר, כי להביא לידי ביטוי, זה נשמע נורא יפה. נכון. אבל בפועל, מה זה להביא לידי ביטוי? בעיניי גם צריך להיות מקודם במידה מסוימת על ידי המדינה. זאת אומרת, זה כאן צריך להתקבל כיום, כאילו יום מנוחה. אם אדם לא עובד ביום הזה, כי זה יום מנוחה, וזה הגיוני. אבל זה לא אמורים לכפות עליי שבת. אתה מבין? גם אם זה הערך היהודי, אני לא אמורה להיות חייבת לקדש את השבת, כי אני גרה במדינת ישראל, שהיא מדינה יהודית. כי בסוף זה לא מדינה יהודית באמת. זה כן, זה פשוט לא מדינת דת. אוקיי. אז השאלה, איפה אתה מוצא את עצמך בטווח הזה? אז אני לא אענה על השאלה, אנחנו נקשיב לשיר, ומיד אחרי זה נמשיך. מתח, איזה מתח. ועכשיו אנחנו נקשיב בתוך נייר עיתון. טיפקס המעולים. הנה אנשים מגולגלים בתוך נייר עיתון, וואו וואו וואו, חיים בתוך קופסה של שימורים אצלנו במטבח, ובמטבח על השולחן יש איש בתוך קנקן, וואו וואו וואו, מציץ מהזכוכית, ויום אחד נורא מתוך תותח, ובתותח יש אנשים שמקבלים סתירה, וואו וואו וואו, זקנים ותינוקות ליד בקבוק שבור מחוף הים.
צמיחה וצוחקים אצלנו בסלון, ובסלון שלנו אנשים מסוג חדש. וואו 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 וואו, חיים בתוך צמיחה ליד רמזור מתחת איזה קו. לא עלינו, הנה זה בא, הנה זה בא גם אלינו. לא עלינו, הנה זה בא, הנה זה כאן גם אצלנו. יש מדינה שמתחבאת מתחת איזה קו, וואו וואו וואו, ויש סטטיסטיקה שנכתבה בתוך נייר עיתון. יש אנשים מגולגלים בתוך נייר עיתון, וואו וואו וואו, חיים בתוך קופסה של שימורים אצלנו במטבח. לא עלינו, הנה זה בא, הנה זה בא גם אלינו. לא עלינו, הנה זה בא, הנה זה כאן גם אצלנו. לא עלינו, הנה זה בא, הנה זה בא גם אלינו. לא עלינו, הנה זה בא, הנה זה כאן גם אצלנו. הנה זה בא, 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 הנה זה בא גם אלינו. הנה זה בא, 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 הנה זה בא גם אלינו. חזרנו. נחום קצת מנחה את הערב היום, אז אנחנו ניתן לו להמשיך עם ההנחיה של הערב. תודה, תודה. זה רק בגלל שאלה הייתה עסוקה, אבל בדרך כלל אני מפיל עליה את הדברים האלה. אוקיי, אז עצרנו בשאלה של כפייה, של שבת, מרחב ציבורי וכאלה. אז אני... שאלת אותי מה אני חושב על כפייה. אז אני חושב שאת צודקת מצד אחד, שלא צריך לכפות את דעתי על אחרים. מצד שני, אפשר להגיד שכל דבר הוא כפייה. אפשר להגיד שזה שאסור לי להיכנס למקומות מסוימים, כמו, לא יודע, לא לי עכשיו דוגמה טובה. אבל מה שעולה לך כנראה, זה דוגמה שהיא ביטחונית שעולה, אסור לך להיכנס למקום מסוים. כי היא ביטחונית, מסוכן שם. למה ביטחונית מסוכן שם? אסור להיכנס לבית של מישהו שהוא לא שלי, בלי רשות. לא, זה מגביל את החירות שלי. לא, רגע, אנחנו קצת מתעשים סלט, כי אתה נכנס פה לפינת של משפטן. נכון, אז העניין של כפייה, בעיניי, מה שאני נגעתי בו, ואז תגיד דעתך לכפייה באמת, זה, כפייה עכשיו זה משהו שהוא ערך, או איזו השקפת עולם, שאותה לא צריך באמת לכפות. אבל ברמת לא יודעת, נגיד יש את העניין של, בפוליטיקה הממשל נורא מדברים על זה, על כמה אתה מביא מהממשל, כאילו כמה הממשל במרכאות לוקח ממך, נגיד חובות, או חוק גיוס, או דברים בסגנון, זה דברים שהם באמת לטוב הכללי, נוכל להגיד את זה ככה. וגם, נגיד על העניין של חוק גיוס חובה, אני נורא חושב שהוא צריך לקרות, אבל הרבה אומרים, אף אחד לא צריך לגייס אותי בכוח, יש צבא מקצועי, בואו נעשה, לא משנה, זה לא הפינה. פשוט הרעיון זה זאת דווקא הדוגמה הטובה לדעתי, כי הנה, חוק הגיוס הוא כופה עליי להתגייס. אז אנחנו רואים, הנקודה שלי היא שהמדינה בסופו של דבר חייבת לכפות על האזרחים שלה דברים מסוימים. תראה, זה בטוח. בין אם זה מיסים. זה בטוח. השאלה, מה? יפה. לדוגמה נגיד שהיא כואבת לרוב החילונים, זה תחבורה ציבורית בשבת. אוקיי. למה זה לא קורה? יפה. אז אוקיי, אבל מהרגע שאמרנו שיש כפייה, אז השאלה היא, מה אנחנו כופים? יש גובים לך מיסים לצורך העניין. לא, זו כפייה שהיא לא באה, כי אני באה לעלבון כאילו זה לא, האם המילה כפייה היא בכלל באה לידי ביטוי, אלא באמת מה כופים, ולהגיד, יש כפייה בטוח, השאלה מה כופים, אז זה צריך להיכנס לעניין של, אוקיי, רגע, אני הלכתי לאיבוד בעצמי בראש. אז רגע, אוקיי, אז אני אעשה סדר בדעות שלי, אני אעשה סדר. שוב, אני חושב, אני מסכים שיש כפייה, אוקיי? יש כפייה בנושאים רבים ומגוונים. השאלה היא, במה אנחנו בוחרים
את מה אנחנו בוחרים לכפות על האזרחים. ואני חושב שכמו שאמרתי לפני זה שאנחנו מדינה יהודית, תומנת בחובה ערכים מסוימים, אז זה אומר שהמדינה כמדינה יהודית, יכולה לכפות על האזרחים שלה דברים מסוימים, שמשקפים את הערכים האלה של מדינה יהודית. בדיוק, אוקיי? השאלה היא מה. יפה, אז רגע, אני עושה פירמידה, אני הולך גם לא כל כך מהקטן לגדול. גם על זה אני לא כל כך מסכימה. למה? למה מדינה צריכה לכפות עליי השקפת עולם דתית מסוימת? למה היא צריכה לכפות כל דבר מסוים? לא, אבל זה לא כל דבר, זה מה שאני אומרת. הנקודה שלי למה? הייתה חוק הגיוס, בכפייה. אוקיי? זה שאני חוק הגיוס, מחויב כי חיים, אנחנו להתגייס חיים 3 שנים. במדינת ישראל, ואם לא אוקיי. היו מתגייסים, בגלל שאנחנו חיים במקום שהוא סופר מסוכן ביטחונית, ולא כולם פה רוצים אותנו, בואו נדבר על זה, נכון. אז אנחנו חייבים קצת את זה. למה אנחנו חייבים? מסיבות ביטחוניות, מסיבות שאם לא. אז מי ידע אם תהיה פה בכלל? כן, מי ידע אבל מי אני יתגייס יכול לכאן? לתת לך דוגמה נגדית. נו. סתם לדוגמה, ראש השנה, חג יהודי, אוקיי. אם את תלכי לעבוד, תקבלי 200% בשכר, נכון? למה? כי המדינה הגדירה אותו בתור יום חג. אז זה כביכול את אומרת, הנה, יש פה כפייה דתית. אז שאת בעדה, השאלה עוד פעם, מה אנחנו בתור קולקטיב מסכים עליו, ומה לא. על ראש השנה כולנו מסכימים, על יום כיפור גם כולנו מסכימים. לא על שיקפו עלינו לקיים את המצוות, אלא על זה שזה מוגדר לנו כמנוחה, ולא נהיה חייבים לעבוד פה, כמו בשאר הימים בשנה. אבל זה אז נגיד... השאלה היא, במה הכפייה? כי מדינה, זה גוף שכופה עליך דברים. זה כאילו, פה אתה חייב ללכת העניין. לבית ספר, אתה חייב ללכת לזה, אתה חייב ללכת לצבא לצורך העניין, חייב לעשות... השאלה, מה אתה חייב רגע, לעשות? שנייה, אז- ראש השנה, או העניין של, זה מה שאני חושבת, שמדינה, בתור מה שאמרנו, שהיא משקפת ערכים יהודיים, וגר פה המדינה, כאילו העם היהודי, זה המקום שלו, אז אוקיי, אז בואי תקדמי דברים שבעינייך זה דברים שחשוב לקדם. לדוגמה, לראות כיום שבת, כיום מנוחה, ואני לא יכולה להכריח אנשים לעבוד. אבל מצד שני, אני גם לא יכולה להכריח אנשים לא לזוז ממקום למקום, כי ככה השבת אומרת. יופי, אז אלא את אני עכשיו מקבלת נכנסת את זה. לנקודה נוספת, זה בדיוק העניין. שכאילו כביכול יש פה כפייה עקיפה, כי כאילו את לצורך העניין שכירה, אבל אם אני מעסיק, אני בעל עסק, אז אני לא יכול להעסיק אנשים בשבת ואני חייב לשלם להם יותר, אז עליי יש את הכפייה, לא עלייך. אבל עכשיו גם עליך נכנסים לכפיות בתור... אחרות. גם עליך בתור בעל עסק, זה העניין בעיניי. המדינה עצמה, כגוף מדיני, לא יכולה לחייב אותי לעבוד בשבת. למה? היא מקבלת את זה שהיא מדינה יהודית, והיא מקבלת את זה שאוקיי, כחלק מהערכים יהודים רואים בשבת כאיזה ערך נורא עליון, אז אני לא מכריח אותה לעבוד. בכל שאר הימים, סבבה, עובדים. ופה אני לא מכריח לעבוד. גם בתור עצמאי, אני לא יכול לתת לו את ההיתר להכריח אנשים לעבוד. אם אתה רוצה לתת לאנשים נכון, אתה לעבוד... משלם קנסות. לצורך אבל, העניין. אז הנה, אבל זה לא אתם כפייה. מבוצעים. בעיניי, ברגע שאתה אומר, אני נותן את ההיתר, ואני לא כופה משהו, זה ההבדל, זה לא כפייה עקיפה. אני לא כופה על מישהו לשלם. בגדול, הכל היום עובד בשיטה של קנסות. לדוגמה, אתה רוצה לייבא דברים, אז אם לא רוצים שתייבא אותו, אז מה עושים? חסמים לך מכס, ואז לא משתלם לך לייבא אותו. היום ככה זה עובד, לצורך העניין, אתה רוצה לפתוח בשבת, אם ישימו קנס מספיק גבוה, תגיד, אתה יכול, אבל הנה יש קנס. אם הקנס יהיה מספיק גבוה, אני לא אפתח, הרי זה לא ישתלם לי. אוקיי. בסוף הכל, כאילו, הכפייה מתגלמת אוקיי, לשם. אז אני רוצה שוב לדבר קצת על המהות. בסדר? מהמהות אני ארד לפרטים. אוקיי, אז שוב, אני חושב שכמדינה יהודית יש ערכים מסוימים שאנחנו חייבים לשקף במדינה. אחד הערכים האלה זה שבת. מה זה אומר פרקטית? פרקטית זה אומר שאני רוצה שהמדינה תשקף בחוקים שבת במרחב הציבורי. עכשיו, אפשר להתווכח על הפרטים היותר קטנים של זה, בסדר? בין אם זה, יכול להיות שאני אסכים לזה שאפשר, לא יודע, שתהיה תחבורה ציבורית בשבת, אבל שהקניונים, לצורך העניין, שזה הרבה יותר הומה והרבה יותר ציבורי, יהיו סגורים. אוקיי? יש פה איזשהו איזון שאני חושב שצריך לעשות, ודוגמה טובה לזה, לדעתי, זה יום כיפור. ביום כיפור, הכבישים יחסית ריקים, כמעט לגמרי, חוץ מאופניים. אבל כלי רכב לא רואים הרבה ביום כיפור, ואין שום חוק שאוסר את זה. זה פשוט איזשהו ערך שהמדינה והאזרחים שלה בעיקר הבינו שזה ערך חשוב להם, ושובתים ביום הזה. בין אם הולכים לבית כנסת או צמים או לא, זה פשוט שובתים באופן כללי. אז זה בדיוק הנקודה. זה מראה את זה טוב, העניין עם רכבים ביום כיפור. נכון. אני לא מחייב אף אחד. אני לא אומר לאף אחד, תקשיב, שומע, יום כיפור לא עולים על הכביש, אז אל תעשה את זה. נכון. אבל זה משתקף, ואנשים יכולים לשקף לעצמם
מה שהם רוצים. אני לא צריך שמדינה תכפה עליי כדי להגיד, הנה, זו מדינה יהודית, אז אתה חייב לעשות ככה וככה וככה. אז עם זה אני לא מסכים. אני חושב ששוב, זה שאנחנו מדינה יהודית זה לא סתם, זה לא כותרת נחמדה שמאפשרת לנו... אנחנו גם לא חשבנו אני לא אגיד בשם הדר. אני גם לא אומרת שזה כותרת נחמדה. אני לא אומרת זה סתם לפן ולהווי. אני אומרת, זה סבבה? זה צריך. אז מה זה סבבה? זה צריך לאפשר ולשקף את הערכים היהודים. זה לא יכול לחייב אותי. זה צריך לאפשר לי. אז מה ההבדל בינינו לבין ארצות הברית לצורך העניין? מה זאת אומרת? עצם זה שאני... יהודי בארצות הברית יכול לא לעבוד בשבת. פעם זה לא היה ככה, אבל היום, ברוך השם, הוא יכול להודיע למעסיק שלו שהוא לא עובד בשבת. יאללה, בעיניי יש לו אוכל כשר בסופר. הוא יכול להתחתן עם רב. אז מה ההבדל בינינו לארצות הברית? למה צריך שיהיה הבדל? אם אנחנו רואים ששם המודל הזה עובד, שיש אנשים דתיים שמקיימים את אורח החיים הדתי שלהם, שמאפשרים להם לקיים את אורח החיים הדתי שלהם, שמתגמשים לקראתם ומבינים, זה האמונה שלו, שיעשה מה שהוא רואה לנכון, ואני לא אכפה עליו שום דבר, כמו לדוגמה, לעבוד בשבת, אם הוא לא רואה שזה מתאים לו. ומצד שני, אני לא אמור לבוא ולבטל משהו למחצית, אז לי יש יושב בראש נורא תחבורה ציבורית, אבל זה בכל דבר. אז אני יכול להגיד משהו קיצוני? לך על זה. אני חושב שאת לא רוצה פה מדינה יהודית. אני חושב שאת רוצה מדינת כל אזרחיה. אני לא חושב שאת רואה ערך ביהדות כדת בפני עצמה. את אומרת, בואו ניתן לכל דת להתבטא כמו שהיא רוצה. לא, אבל השיחה התחילה בזה שאנחנו מדינת היהודים. זה נקודת הפתיחה. אנחנו התקבצנו מהגלות, כדי להיות כאן במדינה הזאת. סבבה, התקבצנו כי רדפו אחרינו, עכשיו אנחנו בטוחים, יש את צה"ל. מי אמר? נכון, כאשר התנ"ך בעצם הוא הבסיס באיזשהו מקום, גם דוד בן גוריון אומר את זה. אגב, מקימי המדינה ברובם היו חילוניים. נכון. אוקיי? בוא לא נשכח את זה. היו חילונים אבל שמאוד דגלו בתנ"ך ובערכים יהודיים. נכון, אגב זה... עכשיו, לדעתי יש פה איזשהו עניין שהוא רחב יותר. אוקיי? כי היום אתה רואה איזשהו פילוג מאוד מאוד חזק בעם, אתה רואה שנאת דת מטורפת. והשאלה היא, מאיפה מגיע כל הדבר הזה? ובעיניי הדבר הזה מגיע בגלל, אם לא ניכנס לגורמים שמכפישים אחד את השני וגורמים לשנאה, נשים את זה רגע בצד. בעיניי זה קורה בגלל שהמדינה יש לה נטייה לדחוף את האף שלה כמעט לכל דבר, ונוטה להתערב. וזה בעיניי, אגב זה הנושא, זה השאלה הבאה שלנו, אם אני לא טועה, להפרדת דת ומדינה, שבעיניי זה הפתרון האידיאלי בסוף. אנשים, כמו שאמרת מקודם, אנשים שומרים כיפור, לא כי הכריחו אותם, אלא כי זה משהו עמוק בנפש שלהם, אנחנו מדינת היהודים, יום הכיפורים, יום קדוש. אנשים עושים ברית מילה, שזה טקס, אם תחשבו על זה, זה טקס די הזוי, וכולנו עושים אותו. אתה מבין? לא יודע אם הוא כזה הזוי, אבל העניין, בסדר. סתם לדוגמה, הנושא של גם אנשים שהם לא יהודים עושים ברית מילה, לפעמים. לא משנה, אבל הבנת את הפואנטה, זה לא העניין. אנשים עושים את זה. עכשיו, אני חושב הגענו היום לאיזשהו מצב שבאמת יש התנגחות בין שני גופים, שכאילו כל הזמן רבים, ואתה אומר, אוקיי, למה? למה? כי יש גוף, כי כל הזמן מנסים לקפות אחד על השני דברים. בוא ניקח לדוגמת העניין של תחבורה ציבורית בשבת. בחור דתי, באיזשהו מקום לא כל כך אכפת לו, אבל בתור בן אדם חילוני, שהוא לא עשיר במיוחד, אתה תקוע. אין לך איך לנוע ממקום למקום, ואתה אומר, למה? אני גר בעיר חילונית, אנשים פה נוסעים עם הרכבים הפרטיים שלהם. למה שלא יהיה לי תחבורה ציבורית? ובאיזשהו מקום הפתרון, לפי דעתי, זה בעצם הפרדת דת והמדינה. למה? אם אתה עכשיו גר בבני ברק, במקום שלך, הרי ברור שאנשים לא יבואו ועשו תחבורה ציבורית. זאת אומרת, אני אומר, תן לאזרחים להסתדר בכוחות עצמם. אנשים רוצים לעשות שירותי היסעים פרטיים, שיעשו את זה. אני מבין שהמדינה לא יכולה לתת לזה תמיכה, כאשר יש גופים דתיים בממשלה. היא לא יכולה, זה נגד האידיאולוגיה שלהם, אבל אנשים פרטיים רוצים לעשות אחד את השני, והנה פתרת את הבעיה, ואנשים פחות שונאים, אנשים, כמו שאני ואתה מדברים עכשיו, וכולנו פה מדברים, אני גדלתי בבית דתי, משפחה דתית, ואני מסתובב בחברה נורא חילונית, ווואלה, אני בחיים היומיומיים שלי, מסתדר איתם מעולה, אני אוהב אותם מאוד. למה? כי אין סיבה לסנוע, אבל כאשר מנסים לקפות אחד על השני, בעזרת הגוף הזה שנקרא מדינה, מנסים לתפוס את ההגה כל הזמן, פה נהיה בלגן, ופה נהיה צנעת אחים, ופה אולי אז אני אשאל אותך שאלה. נניח אנחנו היינו מקבלי החלטות, והיינו נמצאים במחלוקת הזאת של כל הנושא הזה, והייתי מציע, אני נציג המפלגות הדתיות לצורך העניין, ואתה נציג המפלגות החילוניות. ואני הייתי מציע משהו כזה,
המדינה כן תאפשר תחבורה ציבורית בשבת, היא תממן אותה, היא תדאג לא, אין סיבה לממן, שלא לא, תממן. למה שלא לצורך תממן? העניין, בסדר? למה שלא תממן? אוקיי, אני בתפיסה לצורך שלי, העניין. אני לא חושב שהמדינה צריכה לממן כמעט שום דבר. זו התפיסה אוקיי, האישית. זה אבל כבר באופן משהו כללי, אחר, אוקיי. באופן כללי, לא שהמדינה תממן, אבל תאפשר לגופים, לצורך העניין אגד, מטרופולין, כל כן. דן, כל החברות האלה, להפעיל שירות היסעים בשבת, בדיוק כמו כל יום אחר. אבל בתמורה, אני מבקש שמקומות בילוי, קניונים, בתי קולנוע וכאלה, יהיו סגורים בשבת. יש לי שאלה. אתה עכשיו גר ביישוב דתי, ויש עכשיו קניון שנמצא במרכז תל אביב. למה זה אמור לעניין אותך אם הוא פתוח או לא? מה זה עניינך בכלל? כי מעניין אותי המרחב הציבורי בישראל. כן, אבל זה לא המרחב הציבורי שלך, זה המרחב בטח הציבורי שכן. שלי, אתה זה- לא מגיע זה אליו בכלל. המרחב הציבורי של המדינה שלי. אבל- אבל אתה רגע. לא מגיע אליו, אז זה לא זה אמור כי- להיות עניינך בכלל. אני כנחום לא, אבל איציק שגר בתל אביב, והוא דתי, הוא כן נמצא שם. אבל אבל- הוא בחר לחיות זה- בחברה חילונית, אף אחד לא אמר לו לגור. תל לא, אביב זה לא זאת עניין. עיר עכשיו חילונית? תראה, אם אני אגור לא לצורך עניין. העניין, אני אלך לגור בבית אל בהתנחלות, בסדר? והמקום, אגב, אני בדימונה, אני מדימונה במקור, אצלנו חנויות לא פתוחות בשבת. למה? כי תושבי העיר הם תושבים מסורתיים. הם לא אנשים דתיים במיוחד, אבל זה מה שהם רצו. אז אני יכול להגיד, מה, איך אין לי חנות, אני רוצה לקנות דברים, אבל אתה בחרת לגור במקום כזה. אתה רוצה ללכת לחיות במקום שיותר פתוח, יותר לך לבאר שבע, יש חנויות פתוחות, הכל בסדר, יש ביג שפתוח בשבת, לך, הכל סבבה. רגע, שנייה. אני לא חושבת שזה עניין בסוף, בעיניי, זה אפילו לא עניין של חברה, שהחברה שאתה חי בה. למה? כל בן אדם, אם עסק רוצה לא לפתוח בשבת, סבבה, שלא יפתח בשבת. אם עסק כן רוצה לפתוח בשבת, שיפתח בשבת. אני לא צריכה להיות תלויה, אבל זה גם העניין- איציק אבל- מתל אביב. אבל בסוף הכל עניין של איפה אתה חי. אם עכשיו יש לי עסק ואני רוצה לפתוח, לא, אבל אבל- אין ביקוש לשום דבר, אז זה לא העניין, ממילא אני לא אפתח. לא, רגע. תן לאנשים להסתדר בכוחות עצמם, זה מה שאני אומר. נכון, כוחות אבל השוק גם יעשו את איציק, שלהם. גם איציק מתל אביב, שהוא, אתה אומר, מפריע לו שזה המרחב הציבורי, יש אנשים, יש זה. סורי, שאיציק, אם נעים לו, וטוב לו, והוא שומר שבת, והוא עושה את ההלכות שלו, שיעשה את ההלכות שלו. זה כמו להגיד, אי אפשר ללבוש חשוף באוטובוס ציבורי, כי המרחב הציבורי חשוב לי. בסוף, כל אחד ואת עדיין שיעשה. לבני ברק לא תיכנסי חשוף. כי זה לא מכבד את אבל המקום. למה? לא כי או אסרו למסגד. עליי. לא כי נכון, אוסרים עליי, כי אני וזה בדיוק מכבדת. העניין, שאנשים אבל יש זה לא העניין. כבוד בין אנשים. כן, אנשים יודעים זה לכבד אחד את נכון, השני. אבל זה לא אומר שגם בן אדם צריך לחיות לפי חברה. זאת אומרת, אם איציק מת על תל אביב, אבל הוא דתי, ובא לו לחיות בתל אביב. מה זה אומר שהוא צריך ללכת לחיות בבית אל כי החברה שם לא, דתייה? לא, אבל הוא לא יכול להתלונן על זה שבגלל שאופי המקום הוא חילוני, הוא לא יכול להתלונן נכון. על זה שהקניון פתוח. בעיניי, או באופן שאנשים כללי הוא הולכים לא יכול. חשוף. סליחה, אדוני, חד משמעית, אתם בחרת משנים עליי. לחיות שם. באופן כללי. בן אדם, כל אחד שיעשה את הבחירות שלו. אם נחום לא מעוניין שיהיה להיות ולחלל שבת וללכת לקניון וללכת לקולנוע וללכת להכל, אז שלא ילך. אבל סליחה, אני בתור הילה, היום היחיד שפנוי לי בשבוע זה יום שבת, היום היחיד שאני לא נקראת בין עבודה ללימודים, לעשייה, לא משנה מה. היום היחיד שפנוי לי זה שבת, למה אסור לי ללכת לקולנוע? כי נחום לא אוהב שפתוח שם. אז אני שוב שואל, ואני מתעקש על זה, כי בסוף פה טמון הכלב לדעתי. איפה בא לידי ביטוי? זה שאנחנו מדינה יהודית. ויהודית דווקא. בעצם זה שמאפשרים, רגע, אני אמרתי גם מההתחלה, בעיניי העניין של מדינת היהודים, זה האידיליה מבחינתי, שיאפשרו ויכירו בחופש של אדם לחיות לפי הערכים שלו, הערכים הדתיים, ושיאפשרו עלייה של יהודים, למה? כי זה המקום של יהודים, וכל הנושא הזה, פשוט שיאפשרו את החופש לזה, את המרחב לזה, שלא יכריחו אותי לעבוד בשבת, ושלא יכריחו אותי, לא יודעת, אסור לך... אז שוב, בזמן חגים את צריכה להגיע יום ראשון. שטוב שיהיה פה ארצות הברית, מדינת כלל אזרחיה, שתדאג לחופש לכל דת. אבל ברגע שאתה דואג... שתאפשר לכולם להתבטא, סליחה, שתאפשר לכולם להתבטא בדת שלהם, בין אם זה יהודים ובין אם זה נוצרים ובין אם זה מוסלמים, וכל הדתות האחרות. אבל אין פה משהו שמייחד דווקא את היהדות. אבל האזרחים, זה בדיוק העניין. אם עכשיו לדוגמה המדינה תכפה חוקים יהודים, אבל אין לך פה בכלל יהודים, מה זה יעזור? אתה מבין? ברגע שאתה נותן חופש, אתה מוריד את מה שנקרא את חומות השנאה, שיש בין החילונים לבין הדתיים. אני לא חושבת ששנאה, אני לא רוצה להגיד שנאה. יש שנאה. אני לא אתה רואה את מסכימה זה היום, שיש אתה...
כאילו, אני... התנגחויות יש תמיד, על כל דבר. זה כמו שתגיד, יש שנאה בימנים לשמאלנים. יש גם שנאה בין ימנים לשמאלנים. אבל אני לא חושבת שהעניין הוא שנאה. אני חושבת שנאה, שהעניין שנאה. כאילו, לדעתך, בעיניך. סליחה. אבל לדעתי, העניין של אנשים מתנגחים על האמונות שלהם והערכים שלהם, והם רוצים שזה יבוא לידי ביטוי, וזה ניגוחים אמוציונליים מאוד, אין מה להגיד, כי כל אחד נורא מאמין בצדקת הדרך שלו. היינו באיזשהו מקום דיברו על מלחמת אזרחים לפני כמה חודשים. דיברו הרבה פעמים על הרבה מאוד דברים. זה שדיברו על זה, אתה רואה מישהו נלחם ברחוב והורג אנשים? שמי, עצם הדיבור הוא אני לא כאילו... מסכימה. אני חושבת שאנשים היום, בתור, לא יודעת אם נחום זוכר, אבל בתור סטודנטים לתקשורת, יש איזה עניין של פילטר בבל. זאת אומרת, אתה בתוך הבועה שלך, ואתה מכיר מה שאתה מכיר, ואתה ברשתות החברתיות רואה מה שאתה רואה, וכולם מסכימים איתך. כולם אומרים בדיוק מה שאתה אומר. למה? כי האלגוריתם של פייסבוק, מטא, ברוך השם, הוא יודע לטפטף לנו את מה שאנחנו רוצים לשמוע. בסוף, כשאתה תצא החוצה ותדבר עם אנשים, תראה שזה לא בדיוק זה, ואתה תגיד איך זה יכול להיות. אבל העניין של... שמי, אני שמעתי הרבה ימנים אומרים השמאלנים האלה, ושנאה נוראית, ואני ישבתי עם חבר'ה שמאלנים שאומרים, הימנים הבבונים, המגעילים האלה, איכסה, טפו. סטורי, זה לא אנשים שאני מקיפה את עצמי, ואני גם חושבת שזה לא הרוב. בסדר, זה האנשים שלך. הרוב הוא תמיד הרוב... יש את ההלך רוח הציבורי. לא, אבל זה לא הלך הרוח הציבורי. הלך הרוח, לא, זה לא נכון. כי הלך הרוח הציבורי לא יכול להיקבע רק לפי מי שצועק הכי חזק. הלך הרוח הציבורי. זה לפי הרוב, והרוב לא אומר, אני שונא דתיים, ולא, הלך הרוח, כאילו הרוב מכיר בזה. שדתיים זה כמוני כמוך, שכל אחד והאורח חיים שלו שיחיה, ויעשה מה שנעים לו. להגיד, בעצם זה שאתה כאילו בכלל אומר את זה, שזה הלך הרוח הציבורי של מלחמת אזרחים ושנאה, לא, ממש לא. זה אנשים שמדברים הכי חזק. זה הדבר שמביא הכי הרבה רייטינג בהרבה מאוד מקומות. סליחה, אני צורחת לנחום באוזן. לא, הכל טוב. וזה בסוף, זה לא, כאילו, אפשר לדבר עד מחר. בסוף הרוב השותק, זה הלך הרוח הציבורי. והרוב השותק לא כל כך צריך לצעוק אהבת חינם, כי הוא אוהב. לא, אני דיברתי יותר על שנאה שיש שם הרבה בין מחנות. אז כן, יש רוב שהוא באמת, כמו שאת אומרת, מסתדר ורואים את זה ברחובות, אבל יש כתבים שפשוט נלחמים אחד בשני. אבל הכתבים הם לא... ונוצרת פה שנאת, דיברנו אגב על דת, כן? גם בדת אני אומרת. יש שנאת דת מאוד מאוד גדולה בעיניי במדינה. אני לא מסכימה. אבל זו דעתך. אני מסכים קצת עם שניכם. אוקיי, אבל ברמה עקרונית פשוט הנקודה שלי הייתה, זה כמה, כאילו בסוף, יש מצב שמה שאתה אומר, שזה מדינת כל אזרחיה, סבבה. אם זה מה שיהיה, כדי שיאפשר, כאילו למה אם האמונה שלך כל כך חזקה, למה אתה צריך שהמדינה תבוא ותגיד, נחום, הנה, יש לך מדינה יהודית, יש לך את הערכים שמאפשרים, אני אסרתי על כל שאר התושבים לנסוע בתחבורה ציבורית, למה? כי שבת. אבל אם האמונה שלך, בתור אתה מול עצמך, היא מספיק חזקה, כל אחד שיעשה מה שנכון לו. למה אני צריכה שהמדינה תהיה מוגדרת באיזו הגדרה, שזה הכותרת שאמרת שאתה לא כל כך רוצה? אבל למה צריך שהמדינה תהיה מוגדרת ותגדיר גם לשאר האזרחים, או האנשים, או האוכלוסייה, איזה שהם ערכים מסוימים, כדי לקיים משהו? אם אני מאמין בזה שהמדינה הזאת זה המדינה שלי, אם אנחנו כרגע נלחמים כעם יהודי בסוף, כי בסוף אנחנו גם רואים את זה, טוב, אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל כעם יהודי, ואנחנו נלחמים על הביטחון שלנו, ואנחנו נלחמים על ההגנה שלנו, ועל האחדות שלנו, אז זה משהו שאני לא חושבת שאני צריכה שיגדירו לי בראש. לא צריכה שיגידו לי כמה להיות דתייה וכמה לא. ואני אעשה את החושבים שלי עם עצמי. אז ברור לי שכאדם פרטי וכאזרחית, את צודקת. אני לא רוצה להכריח אדם פרטי לעשות שום דבר שהוא לא רוצה. אבל שוב, כמדינה יהודית, המילה הזאת יהודית זה לא סתם אזרחות, זה לא סתם, וגם לא סתם כותרת. כאילו זה לא רק מי שנולד לאמא יהודייה או התגייר או לא יודע מה. וזהו, ושם זה נגמר. לא, מדינה יהודית, או יהודי באופן כללי, מגיעה עם ערכים מסוימים. עכשיו, לא כולם רוצים את זה, וזה בסדר. ושוב, כאדם פרטי, את יכולה לעשות מה שבא לך, אבל כמדינה, אנחנו חייבים לשקף מה הערכים של יהדות בעינינו. אבל אני לא יכולה לעשות מה שבא לי. זה בדיוק העניין בסטטוס קוו. אני לא יכולה לעשות מה שבא לי. כי אם אני רוצה עכשיו
לא, אבל לנסוע. כאדם פרטי, את יכולה לנסוע ברכב, אולי אין לא לי רכב. בתחבורה ציבורית. וואלה, אין לי רכב. סבבה, אבל שוב, זה ההתנגשות בין הציבורי לפרטי, תחבורה ציבורית, אבל רכב תחבורה... פרטי. כן, אבל תחבורה ציבורית ורכב פרטי, זו המדינה שהכי מקדמת רכבים פרטיים בעולם. למה? הרבה מאוד, זה עניין של שבת. או הרבה מאוד. אני לא מסכים עם זה. אתה לא מסכים עם זה? לא. אני לא יכולה. עד כאילו, אחד אני לא יודע, השיקולים- אין לי נתונים לגבי זה, אני אבל... חושבת שאחד השיקולים, לא יודע, אני אגיד על עצמי, סבבה, כי זה מה אוקיי. שאני יכולה להגיד, ולא הבאתי נתונים, מה אני אעשה. אבל אני לא, השיקול שלי לקנות רכב, זה כשאני עוברת לתל אביב, בא לי שיהיה לי, או אפילו פה, שאני בבאר שבע, שאני לא אצל ההורים, אני רוצה שיהיה לי את האפשרות לנסוע בשישי, לחזור בשישי, לנסוע בשבת, לעשות מה שאני רוצה. וכרגע, אני לא יכולה לעשות את זה. אני לא יכולה לנסוע מתי שבא לי. ווואלה, עזוב את זה שזה מזהם אימא'לה. ועזוב את זה זה לא חכם. כאילו, זה לא חכם כלכלית שלכל בן אדם פרטי יהיה רכב. אז העניין של בין ציבורי לפרטי, לא. נכון שהשם הוא תחבורה ציבורית, אבל אנשים פרטיים נוסעים בתחבורה הזאת. ואם למישהו לא מתאים לנסוע בתחבורה הציבורית, כי זה מחלל לו שבת, אז שלא ייסע. אז אני שוב אשאל אותך את השאלה ששאלתי לפני זה את הדר. נניח ואנחנו המייצגים, אנחנו המחוקקים, והיה לנו אפשרות לחוקק שתתאפשר תחבורה ציבורית בשבת, אבל בתמורה מקומות בילוי, קניונים, מסעדות וכאלה, יהיו סגורים. אני לא הייתי מקבלת את זה בשום צורה. למה שתציע דבר כזה? אני לא מצליח להבין את זה. מה המצב היום? המצב היום הוא זה לא ששניים פשרה. אסורים. לא, אבל זה לא פשרה. לא, היום, כאילו, אתה מקבל קנסות, אבל תחבורה זה ציבורית... שאתה מקבל קנס זה אומר שזה לא חוקי. לא, אני אגיד לך, תחבורה זה ציבורית... שמסתפקים בקנס ולא תראה, מאסר, זה משהו תחבורה אחר. ציבורית, אם עכשיו לצורך העניין אתה רוצה ללכת להפעיל אוטובוס, מבחינה פרטית אתה לא יכול חוקית. אסור לך לעשות תחבורה ציבורית, רק למדינה יש את האישור לתת לך לעשות קו מסוים. הנה, קח קו, תעשה. לא אומרת לך את זה, אתה לא יכול. מבחינת קנסות, עסקים פותחים, פשוט מקבלים קנסות. זה עדיין לא חוקי. זה לא, כביכול לא, אבל הקנס זה לא הוא חוקי. כאילו, באדם שלם, כאילו, אקסטרה מס. למה שישלם על זה? צודקת. ביני לבינך, על השאלה שאמרת, לא, זה לא פשרה. כי שני הדברים נוגעים לחיים שלי, בתור חילונית. אז אוקיי. שני הדברים אז נוגעים אני- להגבלות על החיים שלי בתור אדם חילוני. אני עקשן בתוכנית הזאת, אבל אני שואל שוב, איפה בא לידי ביטוי שאנחנו מדינה יהודית? איפה בחוק בא לידי ביטוי שאנחנו מדינה יהודית? אבל או זה שזאת סתם כותרת? לא, זה השאלה- מה שאני... שמע, עוד פעם, זה אזרחי המדינה בסוף, אתה מבין? אז חוק השבות, לצורך העניין. חוק זה השבות שכל זה יהודי חוק- זכאי לעלות אוקיי, לישראל. אז זה אנחנו כולנו מסכימים עליו, זה... אבל זהו, שם זה נגמר? לא, אבל זה מה לא, שאני אבל- אומרת. העניין זה צריך לאפשר את המרחב הזה. לאפשר לעשות... אז שם זה נגמר. אז חוץ מחוק השבות, אנחנו ארצות הברית. אבל השאלה כן, היותר אבל- עמוקה, למה חשוב לך שיהיה את המדינה היהודית? למה חשוב לך שזה מה שיהיה, ולא מדינה שמאפשרת לכל בן אדם להתנהל כמו שהוא רואה לנכון, ושום דבר פה לא כרוך בביטחון, שום דבר פה לא כרוך בסכנת חיים, שום דבר פה לא כרוך באיזה בעיית, איך קוראים לבעיה הזאת? אוף, הלוואי אתם מכירים. לא יודע. שכזה, הקולקטיב. טוב המשותף. לא הטוב המשותף, הפעולה הקולקטיבית. בעיית השטחים הפתוחים. סליחה, הפעולה הקולקטיבית. כן, זה. שבסוף אני כאילו נשענת על כמה כזה, אתה תעשה משהו שיהיה למען כולנו. בסוף זה לא העניין כזה. בסוף השבת שלך, אתה לא נשען עליי. אתה לא חייב אותי שאני אשמור שבת יחד איתך כדי לשמור את השבת שלך. יוגב פה נכנס, יש לנו פה מאחורי הזכוכית. יש לנו מאחורי הזכוכית איזה בחור חמוד. לוחש לנו שליפים בשידור. רגע, בוא נצא נראה לי לאיזה שיר. כן. נוריד נצא רגע לשיר, פאניקה נוריד קצת ונחזור. לחץ ונחזור.
2 תביאו 3 תביאו 4 ילדים, תקבלו שיכונים, כניסה ומטבח ושני חדרים קטנים. תביאו 4, תביאו 5, תביאו 6 ילדים, תקבלו הנאה וכבוד מקרובים, אתם אוהבים ילדים. ילדים זה שמחה, ילדים זה ברכה, ולכם יש לב של זהב, כתוב בתורה, אולי בקרה, לכו תשאלו את הרב. ילדים זה שמחה, ילדים זה ברכה, ולכם יש לב של זהב, כתוב בתורה, אולי בקרה, לכו תשאלו את הרב. תביאו 7, תביאו 8 ילדים, זאת עוד בדיחה, הארץ צריכה הרבה צעירים נכבדים. תביאו תריסר ולמה לא חי, תביאו 20 ילדים, אלוהים כבר ייתן, עשה גם כן מה שצריכים ילדים. אלוהים הוא גדול, שלא לסבול, שאחד יקבל את הכל, לאחד הוא דוחף כסף, כוח וכן, ולכן הוא נותן ילדים. אז הייתה לנו תוכנית מעניינת, מורכבת, מאתגרת. אמוציונלית. כן. אבל קודם כל חשוב לי להגיד לכם תודה שאפשרתם את השיח המאוד מכבד הזה ומאוד פתוח. אני חושב שהיה הרבה יותר טוב פה לכולם, אם היה יותר מהשיח הזה. ואנחנו עכשיו נתכנס לממש דקה של סיכום לכל אחד, ושיר אחרון. אז אני אתחיל. אז אני שוב אומר שמבחינתי זה שאנחנו מדינה יהודית לא, ודמוקרטית, תומנת בחובה דברים מסוימים, ערכים מסוימים, חובות מסוימות. הערכים האלה הם ערכים יהודיים, ואנחנו חייבים להתווכח על מה הערכים האלה, אבל אי אפשר לוותר עליהם, אי אפשר להגיד שאנחנו מדינת כלל אזרחיה, ושההבדל היחיד בינינו לבין ארצות הברית לצורך העניין, היא זה שליהודים יש מעמד מיוחד מבחינת עלייה. אני כן חושב שיש מקום לדבר ושוב להתווכח גם מבחינה פרקטית. זאת אומרת, אני מצפה לזה שהמפלגות הדתיות דווקא יבואו לקראת הציבור המסורתי והחילוני, ואולי כן ימצאו מקומות להתפשר עליהם מבחינה פרקטית, בין אם זה תחבורה ציבורית בשבת, ובין אם זה נושאים של כשרות ורבנות ראשית, וכל דבר כזה.
חייבים לדבר על הדברים וחייבים לפתוח את השאלות. מצד שני, שוב אני אומר, חייבים כן לשמור על ערכים מסוימים. אוקיי, אז אני אגיד שבעיניי זה גם מה שלא הצלחתי להיזכר מקודם. מה שהיה לי בראש, הערכים היהודיים שמובילים אותי, זה הרבה פעמים, זה לא ערכים. בעיניי שבת זה לא ערך יהודי, זה הלכה. ואני חושבת שהערכים יהודיים כן צריך לשמור עליהם ברמת האמריקאים נורא רואים את זה כתיקון עולם, וכזה יש איזה ערכים שהם באמת נורא גדולים, והם לא פרקטיים על השבת או על הזה, שעל זה מבורך וברכה שזה יהיה ערכים שמובילים אותנו כעם. וההידברות הזו, והשיח הזה, ובוא נראה כאילו מה ביני לבינך, בעיניי זה סופר יהודי. כי אנחנו בסוף, לא משנה איך אתה רואה את החיים שלך ואיך אני רואה את החיים שלי, כולנו אחים, וכולנו מוכנים גם לפתוח ולדבר על זה, וכולנו כאילו, גם יש לנו כל אחד 7 דעות להגיד. בסוף הערך הוא לא שזה ערך יהודי בפני עצמו. כן, זה כל הקטע, זה היה הפאנץ'. אבל בסוף העניין הוא לא הפרקטיקה של איך אני רואה את החיים שלי, ואיך אני ממסגר את המדינה בתור יהודית לפי חוק כזה או אחר, ומנגד, כן, זה כן צריך להיפתח למקום שיאכל את כולם. ביי. אוקיי, אז סיכום שלי, אני חייב להגיד שאני רואה את הדברים מפרספקטיבה יותר אחרת של כפייה וחופש. אני אישית מאמין שצריך לעשות הפרדת דת ומדינה, מהסיבה הפשוטה, שככל שהממשלות יתחלפו, ואנחנו בעצם רוצים לכפות אחד על השני דברים, כאשר החילונים יהיו בשלטון, אז הם יתאמרו בדתיים, וכאשר הדתיים יהיו בשלטון, הם יתאמרו בחילוניים. אני אומר, בוא נפסיק עם זה. תן לאזרחים להסתדר בכוחות עצמם, מי שרוצה שייסע בשבת, מי שלא רוצה שלא ייסע, אתה רוצה לשמור כשרות, תשמור, אתה לא רוצה, אל תשמור, תן לשוק לעשות את שלו בסוף. גם אם תכפה חוקים דתיים ואין לך פה יהודים, זה לא יעזור לך. אז כמו, לדעתי, משל יום כיפור הוא המשל המדויק לכל הסיפור הזה. הפרדת דת ומדינה, חברים. יאללה, מבטלים את הממשלה. אז תודה רבה להילה והדר, תודה לבוזי ולרדיו BGU, תודה ליוגב על התכנות המדהימה, תודה לארטיום, ליעל ולכולם ולכולן, עד כאן. אני מקבל על עצמי לאהוב עם כל השנאה שבתוכי, לאהוב לא כל העולם אשם בבעיות שלי, בהפסדים ובספקות שלי, ואיפה כל המעשים והמידות שלי, הרי אני מקבל על עצמי היום אני לוקח אחריות על כל השטויות שעשיתי, בכל מי שפגעתי מבקש סליחה על חומות ההיסוסים המגננה, על שליליות והקטנה, על קינה ועל טינה. קבל על עצמי להבין שאני פזיז ועצבני, ולקבל את ההשלכות של הטעויות שלי, כל הכעסים בלב על כל הסובבים אותי, הציפייה הזאת שינהגו יחשבו כמוני, הציפייה הזאת שינהגו יחשבו כמוני. מקבל על עצמי לאהוב אהבה שאינה תלויה בדבר, לחיות בשלום עם מי שאני
וסוף סוף להניח לעבר. קבל עצמי להניח לזו שאהבתי, לחיות את החיים שלה בשקט ולאחל לה רק טוב. גם לה מגיע לאהוב, גם לה מגיע לאהוב.